כמו שטיח הסתרו פה במורד וגדליה אבטיח מצד סג'רה ירד הוא ניגש אליי בדרך וירד מעל הפרד ושניהם קראו על ברך גם הפרד זאת אומרת וגדליהו אז את פיו פתח והסביר שהמצב הוא כך שבבוקר זאת אומרת מבולבל הוא זאת אומרת ובלילה זאת אומרת לא נרדם הוא זאת אומרת ובאוכל זאת אומרת לא נוגע זאת אומרת לא הפרד זאת אומרת אלא גדליה זאת אומרת ולפני פה זאת אומרת בין ארבעיים זאת אומרת וקוריה זאת אומרת על ברכיים זאת אומרת שהביט פה זאת אומרת וסימפתיה זאת אומרת לא בפרד זאת אומרת רק בגדליה זאת אומרת רק בגדליה, רק בגדליה, זאת אומרת. זאת שמעתי והרגשתי כי חולה הוא זה האיש. חיש מהר חמור חבשתי, לרופא דהרתי חיש. והתחלתי מספרת בדיוק ולא בערך, איך גדליהו עם הפרד לפניי קראו על ברך. ופתקה הוצאתי לפניו, וקראתי מהו המצב שבבוקר זאת אומרת מבולבל הוא זאת אומרת ובלילה זאת אומרת לא נרדם הוא זאת אומרת ובאוכל זאת אומרת לא נוגע זאת אומרת לא הפרד זאת אומרת אלא גדליה זאת אומרת ולפני פה זאת אומרת בין ארבעים זאת אומרת וקוריה זאת אומרת על ברכיים זאת אומרת שהביט פה זאת אומרת וסימפתיה זאת אומרת לא בפרד זאת אומרת רק בגדליה זאת אומרת רק בגדליה, רק בגדליה זאת אומרת הרופא ענה בנחת אנוכי כבר בן שמונים אך אזכור עוד כן זה ככה, אלה הם הסימנים. למחלה הזאת זכרי רק, אין רצפטים ופטנטים. בא אחד את השני רק, מרפאים הפציינטים. ובעניין גדליהו שרחב, על הפרד זהו המצב. אם הלב בו זאת אומרת מתגעגע זאת אומרת ויותר הוא זאת אומרת לא יודע זאת אומרת זה סימן לך זאת אומרת שאוהב הוא זאת אומרת לא הפרד זאת אומרת אלא גדליה זאת אומרת עוד תקחי לך זאת אומרת הגלונת זאת אומרת ותסעי לך זאת אומרת החופתה זאת אומרת ביום שמש זאת אומרת תרתמי הוא זאת אומרת לא את גדליה זאת אומרת את הפרד לא את גדליה לא את גדליה זאת אומרת